החקיקה והמחאה. המליאה ממשיכה בדיונים ובחקיקה כל היום ולתוך שעות הלילה. מאומה במליאה במהלך הצבעה על חוק האיזוק האלקטרוני. מחר, יום שיבוש לאומי. מנהיגי המחאה מבטיחים עוד יום של החרפת ההפגנות, כאשר הם מתכננים בין היתר גם הפגנה גדולה בבני ברק. תחילת חודש הרמדאן. במערכת הביטחון נערכים לקראת המצב הביטחוני הרגיש, שמגיע במקביל עם חג הפסח, האם אנחנו לקראת הסלמה? שלום לכם וערב טוב, יום רביעי אנחנו עם תא הכתבים, היום נביא לכם את כל ההתפתחויות הפוליטיות של היממה החולפת ועוד מגוון נושאים, נצפה גם לקראת מה שצפו לקרות מחר, המחאה הולכת ומתגברת ברחבי ישראל, אנחנו נפתח ונאמר שלום לעמיחי עטלי, כתב ובעל טור בידיעות אחרונות. שלום עמיחי. אהלן, מה העניינים? בסדר גמור. תראה, בואו ככה נתחיל מהסוף. כשאתה מסתכל היום מה קורה בכנסת, איפה אנחנו צריכים לשים את הפוקוס ביום הזה? וואה, קרנבל אחד שלם, כמו שאתה יודע. יש בגדול איזשהו רצון ומגמה לנקות שולחן בשבוע הקרוב. כן, עד בעצם אמצע סוף שבוע הבא להעביר, גם בקריאה, להעביר את הסיפור הזה של הוועדה לבחירת שופטים, גם את חוק הנבצרות, גם את, יש להם בעצם חבילה שלמה של חוקים, שאתה רואה שכל אחד מהם בפני עצמו הוא מה שנקרא קזוס בלי. כל אחד הוא עילה למלחמה, כל אחד מעורר מאומה. להגיד מה מהם יהיה יותר בעייתי, אני לא יודע, אני חושב שהוועדה לבחירת שופטים היא כמובן הנושא הכי קריטי, כי היא הליבה והיא הדבר הכי משמעותי בכל הרפורמה המשפטית, אז אני חושב שעל זה הייתי שם את הדגש. כן, אמרת מיכאי, הוועדה לבחירת שופטים, בואו נראה קטע מדבריו של יושב ראש ועדת החוקה שמחה רוטמן, שבעצם מוביל את כל החקיקה הזאת בוועדת החוקה, הנה. האופוזיציה הגישה 5,400 הסתייגויות, כל הכבוד על העבודה, פיליבסטר מצוין. בעזרת השם, אנחנו ממשיך את ההצבעות היום, גם מחר, עד, ככל שידרש, עד שנניח על שולחן המליאה את החוק אחרי כל ההצבעות, מוכן לחלוטין ושומר, וזה הכי חשוב, כל זה טכני. הכי חשוב, שומר על כל העקרונות שדיברנו עליהן. אחד, אין ביטול השופטים, שתיים, העם יכול לבחור את השופטים, ושלוש, מנענו השתלטות של קואליציה מקרית על בית המשפט, החשש שעלה גם בוועדה, גם בחוץ. כל העקרונות הללו נמצאים בפנים, תקראו את החוק, תהיו רגועים. טוב, שמחה רוטמן מציג כמובן את החוק המרוכח, יש אגידו שהכל... זהו, אני הייתי שם לב, אני הייתי בעיקר מתייחס לסעיף השלישי שלו. הוא אומר, בסוף מנענו יכולת השתלטות של קואליציה אקראית על הוועדה לבחירת שופטים. אתה רואה שרוטמן זה לא אותו רוטמן של כל הדרך או של תחילתה בוודאי. שאז הוא בא נחוש, חד משמעי, לא רואה בעיניים, לא נותן כמעט זכות דיבור. הוא וגם המסיבת עיתונאים של סמוטיץ', שאני מזכיר לך, אתה ואני ישבנו יחד באולפן אתמול בערב, שנייה לפני המסיבת עיתונאים, אתה רואה שרוטמן וגם סמוטיץ', שהם מבינים, אולי מתחילים להבין את עוצמת האירוע, את עוצמת המחאה, את האיומים בסרבנות, כל כך הרבה דברים אחרים, וזה לא עובר לידם, ולכן יחד עם הניסיון שלו להעביר לבייס שלו את ה... כן, את ההישגים כביכול, מה שהולך להיות בסוף בנוסח החוק כפי שהוא יעבור, הוא גם תורח לומר, לא תהיה השתלטות של קואליציה אקראית על הוועדה לבחירת שופטים. כאילו מנסה ללכת פה בין הטיפות, זה לא אותו רוטמן של תחילת הדרך, וזה בעיניי, זאת נקודה מאוד משמעותית. כן, אתה יודע, עמיחה, אתה מתאר כמובן את כל הליכי החקיקה כאן בכנסת ואת כל הדילמה הפוליטית, בעיקר של הקואליציה ושל רוטמן עם החוק הזה, אבל תראה, המחאה ממשיכה ולא זאת, אלא גם אפילו מתגברת, ראינו את זה היום ומחר מבטיחים גם יום זעם בצורה כזו או אחרת, כמה זה באמת מחלחל, אתה יודע, לפחות לראש הממשלה נתניהו, שקצת מסתכל על הדברים בפרספקטיבה קצת הרבה יותר רחבה מאשר נגיד שר המשפטים יריב לוין ושמחה רוטמן. אני חושב שזה מאוד מחלחל, אתה יודע, גם יש איזה דיבור היום על פגישה בין גלנט לבין בני גנץ, שניים שאני זוכר בכמה קמפיינים בתוך הסבבים הבלתי נגמרים של מערכות הבחירות, איך גלנט משמיץ את גנץ ואומר לו איזה שר ביטחון, אתה במילים שלי סמרטוט פחות או יותר,
ועכשיו ברגע הזה, כשהם מבינים את העוצמה של המחאה, מבינים את עוצמת האיומים בסרבנות, אני חושב שהם לא יכולים להתעלם מזה, וקואליציה אחראית, אנחנו רואים אולי ניצני אחריות, חייבת לכל הפחות לעשות בדיקת דופק ולהבין מה ההשלכות שעלולות להיות הדבר הזה. כשאתה רואה שמהאופוזיציה, שוב, גם את זה ניסינו אתמול בערב באולפן להבין, עד כמה הניסיון הריכוך הזה, המתווה המרוכח, כמה הוא באמת, בסוף מה שחשוב, זה נוגע לכל הדברים וגם למה יהיה עם הכלכלה, זה איך המתווה הזה יתפס בקרב האופוזיציה. האם זה מתווה שאפשר לבלוע אותו, או שגם הוא סוף העולם וסופה של הדמוקרטיה? עכשיו, אני לא מתיימר לקבוע דעה אם להגיד זה כן סופה או לא סופה. השאלה איך זה יתפס. אם זה יתפס כאירוע בעייתי, המחאות ימשיכו, ההפגנות ימשיכו, הסרבנות תמשיך, וגם ההשפעה הפסיכולוגית על הכלכלה תמשיך. והדבר הזה הוא מאוד מאוד לא פשוט. וזה האירוע שאני חושב שעכשיו אולי הם מתחילים להבין, סמוטריץ' ורוטמן, אתמול ראינו במסיבת עיתונאים, היום גלנט בפגישה עם בני גנץ, נתניהו עוד לא שמענו אותו ממש בפומבי על הדברים האלה. הם מתחילים להבין שהאירוע הזה לא יכול לעבור באופן חד צדדי כמו שהם ניהלו אותו לאורך החודשיים וקצת האחרונים. כן, ואין יום כמובן בלי איזשהו סקנדל קטן או מבוכה. מירי רגב, אולי צריך לומר אפילו בתמימות קצת מתבדחת על חשבונה של שכנתנו החדשה עם יחסי השלום דובאי, מה שגורם לסוג של מתיחות קטנה. שים לב, שר החוץ אלי כהן נאלץ לתקן את מה שהשאירה לו מירי רגב, הנה. דובאי מקום נפלא לבקר בו, ולא בכדי יותר ממיליון ישראלים בשנתיים האחרונות בחרו גם הם לבקר בדובאי. הקשר שלנו עם דובאי ואיחוד האמירויות הוא קשר אסטרטגי, ואנחנו נפעל על מנת לחזק אותו, בין היתר באמצעות קשרי התיירות החשובים לשתי המדינות. טוב, צריך לומר, עמיחי, שככה יש לא מעט מבוכות. פעם זה סמוטריץ', פעם זה, זאת מירי רגב, אולי גפני עם הצעת חוק המיסיון שנתניהו צריך להוציא עברה שלא תהיה חקיקה נגד הנצרות. איך אתה רואה את זה? זהו, אתה רואה פעם אחר פעם. קודם כל, הלכתי וצפיתי בנאום הזה של מירי רגב. לא יודע, לא ראיתי שם אלמנט של דחקה או של התלוצצות. היא נראית סופר רצינית כשאומרת את זה. אגב, אני לא מבין למה. כאילו, זה לא בעיניי מקום גרוע להיות בו או לנסוע אליו, אבל היא תרחה לומר את זה, אין שם שמץ של חיוך. והנה, עכשיו צריך לבוא אלי כהן ולנקות אחריה. אתה יודע, הנה, עוד הצעת חוק שגם דיברנו עליה אתמול בערב, הניסיון הזה לשנות את מבנה הבחירות, שבסוף העשייה או המפלגה הגדולה תקבל עוד 12 מנדטים, כדי שגם הניצחון יהיה חד משמעי. לא יודע, אני לא מבין אם זה תיאבון גדול שהצטבר בתקופת שהותם באופוזיציה ופתאום עכשיו מתפוצץ, אם זה רצון לבלוט בגלל מבנה הרכבת הרשימה של הליכוד, שאתה חייב להיות מאוד דומיננטי ואולי גם לבטא כל מיני אירועים קיצוניים. שורה התחתונה, זה לא דבר טוב. הנה, אתה רואה מול הקהילה הבינלאומית, עכשיו נתניהו צריך לתקן את החוק הזה של המיסיון, ומשרד החוץ היה צריך להבהיר לגבי המפת שתי גדות לירדן בנאום הזה של סמוטריץ', ועכשיו אלי כהן צריך לנקות אחרי מירי רגב, וכל זה ביום רביעי בשעה 19:00, כן, השבוע עוד לא נגמר, לא יודע, חייבים פה מבוגר אחראי שיעמיד אותם איכשהו באיזשהו סדר של התנהלות, אחרת הימור שלי שהאירוע הזה לא יוכל להתנהל עוד הרבה זמן, אמרת, בצורה, כן, הזאת של הבית משוגעים. אמרת, מיכאי, מבוגר אחראי, בואו נסיים עם הבלגן היום במליאה, בעקבות חוק האיזוק האלקטרוני, בואו נראה את חברי הכנסת מהאופוזיציה מסתערים על השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, הנה. נעבור להצעה. הצבעה הבאה של חברת הכנסת מירב בן ארי, הצבעה תהיה הצבעה אלקטרונית. הצבעה. חברת הכנסת, אני אוציא אתכם. את יכולה לעשות את זה שלך. חברת הכנסת, אני קורא לכם. חברת הכנסת סגמן, שלי טל מירון. נא לצאת. נא לצאת מהמליאה. נא לצאת מהמליאה. נא לצאת מהמליאה. תודה רבה. כן, עמיחי, מיד יצטרף אלינו יושב ראש סיעת עוצמה יהודית, חבר הכנסת יצחק קרויזר. נשאל אותו באמת למה היה צריך להתעקש לא להעביר את החוק הזה, אבל הנה, תראה, מה שאנחנו רואים שאפילו לכאורה חוקים שאין להם שום קשר לאיזושהי מחלוקת פוליטית מקבלים, כן, מקבלים כזאת תפנית.
נכון, ואתה יודע, בסוף, וזאת בעיניי טעות אסטרטגית מאוד גדולה של הקואליציה, הם נתנו פה לאופוזיציה מתנה. תזכור איך סיימנו את הבחירות האלה, כשהאופוזיציה חבולה, הלומה, מאשימה אחד את השני, למה לא התאחדתם מרץ והעבודה, כל מיני דברים, הם לא התארגנו, הם היו באמת יכולים להעביר כאן קדנציה של 4 שנים, כשהאופוזיציה פשוט מחוקה ולא קיימת. אבל בגלל האופן שבו הם התחילו ישר בפול גז על הרפורמה המשפטית, והם הלכו בכוונה לקיצון ברפורמה, דברים שהם בעצמם לא רצו, לצורך העניין, פסילת חוקים רק ברוב של 15 מתוך 15 שופטי עליון. בחדר סגור, כל אחד מחברי הקואליציה היה אומר לך, זה לא באמת מה שאנחנו רוצים. Okay. אבל בכוונה קבענו רף גבוה כדי אחרי זה להתפשר, וזה בסוף הדלק שבגללו גם בחוק כזה, כמו האיזוק האלקטרוני, כל דבר הוא עכשיו עילה למלחמה, ואני חושב שהייתה כאן טעות מאוד גדולה מצד הקואליציה. עמיחי יתלי, ידיעות אחרונות, תודה רבה לך. תודה. ועכשיו נאמר ערב טוב לחבר הכנסת יצחק קרויזר, יושב ראש סיעת עוצמה יהודית, שלום לך. שלום לך ושלום לצופים. אז לפניך דיבר פה עמיחי יתלי, לא אפשר, אפשר לחשוד בו כאיש שמאל או משהו, ואומר, תראה, טעות של הקואליציה, ואני אחדד, אולי זה באמת טעות או התעקשות מיותרת של השר בן גביר בעניין הזה של חוק האיזוק האלקטרוני, כי גם בליכוד אמרו, בואו נעביר את זה לפחות בקריאת רומית. אז ככה, אני חושב שהיה אפשר לראות באמת בצער, כמו שפתחת ואמרת, נושא שאין בו קשר לא לימין ולא לשמאל, כולנו בתמימות דעים גם כאן באולפן וגם בבית הזה, שהתופעה הבזויה הזאת של אלימות כלפי נשים היא צריכה להיות ממוגרת, ולתת באמת לחוקק כאן את כמה שיותר חוקים שיתנו את הכלים על מנת למנוע ולמזר את התופעה הזו. אבל החוק הזה שהשר ביקש לדחות אותו על מנת שיהיה אפשר לחוקק חוק הרבה יותר איכותי, הרבה יותר נכון, וצריך לשים את הדגש על המילה חוק הרבה יותר נכון, כי החוק שהוא עבר אלינו מהכנסת הקודמת בדין רציפות, הוא חוק שעבר עם כל מיני בעיות אבל, קשות. אבל אתה יודע, ברגע שאתם מתנגדים לחוק כזה, רק תחקקו אותו, כן. ותצביעו בעד, אז פופוליסטי, אז היה אפשר לא, אבל מי כמוך יודע, חבר הכנסת, איזשהו אירוע, כן. כמו שהם עשו איזו הצגה גדולה במליאה, וחבל, כי באמת החוק הזה הוא חוק נחוץ, הוא חוק חשוב אבל, מאוד. אבל חבר הכנסת קרויזר, אתה יודע שהיה אפשר להעביר את זה, לפחות בקריאה טרומית, ואז להגיד, בואו נעשה את התיקונים, כמו שעושים לגבי כל חוק בוועדות, זה לא... אבל החוק הזה הגיע כחוק עם דין רציפות מהכנסת הקודם, שכבר עבר קריאה ראשונה, לכן זה לא הייתה הצבעה טרומית, היה צריך לעצור רגע, ולא לעשות מזה סיפור פוליטי והצגה במליאה, אלא להתייחס לחוק הזה בכובד ראש כמו שמגיע לו, ולקחת אותו, לתקן אותו, לתקן את הליקויים, באמת, באמת יש שם תיקונים קריטיים בחוק שעבר אלינו, והשר ומשרדו, כמו שהשר אפילו היום, בגישה שלו עם ארגוני אנשים אצלו במשרד לביטחון לאומי, אמר שאנחנו תוך 7 ימים נציג כבר את התיקונים הראשוניים בחוק, הכל כך נדרשים על מנת שהחוק הזה באמת יחוקק, ואני מניח שיהיה לו הסכמה מאוד רחבה כשהוא יגיע למליאה. כן, בואו נדבר על תקרית דיפלומטית שאולי מוטב הייתה שלא תהיה בין ישראל, ירדן, אולי גם בכלל העולם הערבי, שמענו גם גינויים במצרים. ארצות הברית הזמינה את שגריר ישראל בוושינגטון לבירור, בעקבות הדברים של בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית, שאינם פלסטיני, ובא הציג מפה של, אתה יודע, של ארץ ישראל השלמה. האם אתה מסכים שהעניין הזה היה מיותר? תראה, את הנושא הזה אפשר לשאול חזרה את השר סמוטריץ' ולשאול אותו אם הוא יחזור על האמירה הזו, אם הוא חושב שזאת הייתה אמירה מיותרת. לגבי מדינת ירדן, זו מדינה שכנה שיש לנו איתה יחסי... לא, אני שואל אבל לדעתך, אני שואל לדעתך, חבר הכנסת קרויזר. אם אני חושב שהאמירה הזו הייתה במקום? כן. יש לנו פה סכסוך גדול מאוד עם אנשים שגרים פה בתחומי מדינת ישראל הגדולה, נקרא לזה ככה, ואני לא יודע, השר עשה ואמר את מה שהוא אמר, ואפשר לשאול אותו? לך אין עמדה בעניין הזה, כלומר, אם אתה יודע, אנחנו צריכים לעשות, כמו שהוא, לפחות, כמו שאומרים את זה בירדן, איזושהי פרובוקציה, אתה יודע, במהלך נאום של שר בכיר בממשלה. לא, אני לא חושב שפרובוקציות מובילות לאן שהוא, ואני חושב שמה שקורה עכשיו, בממשל בפרלמנט הירדן, היא שמה... מנסים ככה לקושש עוד קצת תמיכה. נכון, יש המלצה להחזיר את השגריר, את שגריר ירדן בישראל בעקבות העניין הזה. לא, אני לא מאמין שנידרדר לאיזשהו משבר דיפלומטי כזה או אחר בגלל אמירתו של השר. אנחנו רואים כמה הצגות שם של חברים בפרלמנט, כבר די התרגלנו לראות את הדברים האלה קורים מהממלכה הירדנית.
יש לנו איתם הסכם שלום ויחסים ביטחוניים וכלכליים, אני חושב, בצורה טובה. טוב, בוא נדבר על חוק לביטול ההתנתקות. אני מניח שאתה מן הסתם, כמו שאר חברי הכנסת בימין, ברכו על החוק הזה. ושאלתי, האם לדעתך החוק הזה צריך להסתיים עם צפון השומרון, עם ארבעת היישובים, סנור, חומש, גנים, קדים? או כמו שאמרה אורית סטרוק, שבבוא היום גם צריך לחזור לגוש קטיף ברצועת עזה? אז אני קודם כל שמחתי ונורא התרגשתי להצביע בעד ביטול, באמת החוק הנוראי הזה של חוק ההתנתקות. גם בזמנו הפגנתי כנגד הגירוש באמת מגוש קטיף ויישובי צפון השומרון. ביישובי צפון השומרון לא הייתה שום סיבה להרוס את ארבעת היישובים שם. מאז הגירוש ועד היום הייתה שם נוכחות עדיין של יהודים שהגיעו לשם. יש שם בחומש ישיבה, כפי שכולם מכירים, ולכן היה חשוב וראוי ביותר לחזור ליישובים האלה בצפון השומרון. לגבי גוש קטיף, כולנו תפילה שיום אחד נחזור לשם, אבל גם צריך להיות ריאלי שהסיפור הזה של גוש קטיף וצפון השומרון, הם לצערי הרב לא... כן, אבל אתה חושב שבבוא היום כן אי אפשר לחזור להתיישב בגוש קטיף? כולי תפילה שיום יבוא ובאמת נחזור להתיישב בכל נחלת אבותינו. אבל צריך גם להיות ריאלי ולהסתכל למציאות בעיניים. כן, אני רוצה לשאול אותך, באמת ראינו היום הפגנות בירושלים, בכנסת, בעקבות כמובן הרפורמה, המהפכה המשפטית. מחר יש יום גדוש באירועים, מימים להשבית פה את החיים במדינת ישראל. מה דעתך באמת על העוצמה של ההפגנות האלה ועל, אתה יודע, על התדירות שלהן? אנחנו רואים ששבוע אחרי שבוע אחרי שבוע יותר ויותר אנשים מצטרפים למחאה. טוב, אז בסדר גמור, כמו שאנחנו חוזרים ואומרים, הפגנות הן חשובות, הן חלק מהתהליך הדמוקרטי, חלק מהמשחק שאנחנו נמצאים פה בחברה הישראלית, שהיא חברה מאוד מגוונת. אני מאוד נהנה לראות את ההפגנות, יש לי חברים טובים שמפגינים שם, צריך עוד פעם... כן, יש לך, חברים טובים שמפגינים... כן, צריך לסייג את באמת את הקומץ הקטן של האנרכיסטים שם, שבאמת פוגע בשגרה של אזרחי מדינת ישראל וחוסם עורקים ראשיים ופוגע בשוטרים. רוב המפגינים הם אנשים שבאמת דואגים לשלום המדינה, לראות עיניהם, וחושבים שבאמת הרפורמה במערכת המשפט תעשה כאן איזשהו שינוי. אני חושב שהם פוגעים. דווקא מעניין אותי, משהו אחר שאמרת. אמרת שגם חבריך הטובים מפגינים שם. יש לך שיח איתם? הם שומעים אותך? אתה שומע אותם? אתה מקשיב להם? בוודאי, בוודאי. רק השבוע אירחתי כאן חברה טובה שמגיעה מדי שבוע להפגין בירושלים. אירחתי אותה כאן בכנסת, היא נכנסה לוועדות, ראתה בעיניים עם מבט שלה איך נראית באמת דמוקרטיה תוססת בוועדות, בחילוקי הדעות, הסתייגויות. כן, זה היופי בחברה הישראלית. טוב, בוא נדבר על משהו שהוא באמת, גם בעניין הזה באמת לא שנוי במחלוקת, חוק הפרוטקשן. אני אגיד לך באופן אישי, אני איש הדרום, ואני פשוט יודע כמה נורא שם לנהל עסק, להחזיק איזושהי חלקה, בלי לשלם פרוטקשן. מה יכול באמת להבטיח החוק הזה עכשיו ממה שלא עשו קודם, בהשוואה לפעולות שעשו קודם נגד הפרוטקשן? אז באמת אני שמח שאתה שואל את השאלה הזאת. אנחנו בעוצמה יהודית הגענו לכנסת על מנת להחזיר את הביטחון והריבונות לרחובות מדינת ישראל בנגב ובגליל. אני תושב רמת הגולן, נושא הפרוטקשן היא תופעה אחת העבירות הקשות ביותר. אני חושב שאין עסק היום, לצערי הרב, לא קבלן, לא חקלאי, באמת לא חנות, כמו שאתה אומר, בתי מלון, שנאלצים להתמודד עם התופעה הזו. אני חושב שהחוק הזה מביא... מה אומר החוק? רגע, בוא תסביר, מה אומר החוק? איך הוא יכול למגר את התופעה הנוראה הזאת של פרוטקשן? הגדרת האיום. עד היום חוקים שחוקקו בבית הזה כנגד התופעה הזאת בעצם רק החמירו את האנישה. הבעיה הייתה שלא היה אפשר להרשיע, אז היה אפשר לתת גם מאסר עולם למי שיורשע בפרוטקשן, אבל אף פעם לא צריכו להרשיע. ולכן החוק הזה... אז מה אתה אומר, אנישה? מחדש, לא, לא, לא. החוק הזה מגדיר מחדש את האיום. והפרוטקשן, כמי שמכיר מקרוב את הנושא הזה, הפרוטקשן מגיע לפעמים באיום ישיר ולפעמים באיום מרומז, כמו, קרי, אם לא תיקח אותי לשמור על הציוד שלך, הוא יישרף, ולכן כאן הגדרת האיום הופכת ממש לעבירה, ממש כלפי המאיים ולא כלפי המאוים. אוקיי. חבר הכנסת יצחק קרויזר, יושב ראש סיעת עוצמה יהודית, תודה רבה לך, להתראות. תודה רבה.
טוב, אז אומר חבר הכנסת קרויזר, משהו מעניין, גם לא תוקף את המפגינים, אגב, כמו שעושים חלק מחבריו בממשלה, בקואליציה, אומר שחלקם אפילו חברים שלו, מערך אותם כאן בכנסת, אז מי יודע, אולי בכל זאת יש פה איזשהו גשר לשיח בין הצדדים. נאמר לכם שאנחנו כרגע משדרים לכם, אבל מליאת הכנסת ממשיכה לדון ולהתכנס בבליץ החקיקה שיש כאן, החוק שאמור לעבור היום, הלילה, זה חוק הנבצרות שימנע להוציא את ראש הממשלה, כל ראש הממשלה מנבצרות. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לחבר הכנסת נאור שירי מיש עתיד, ערב טוב לך. ערב טוב. אז הלילה חוק הנבצרות, איך אתם מתכוונים להתמודד עם החוק הזה שמן הסתם יעבור? מה הבעיה עם חוק הנבצרות? מה הבעיה עם חוק הנבצרות? לא יודע. ממש עכשיו, תדע לך, יושבים כל אזרחי ישראל בשקיקה, אחרי שנים שהם ציפו לחוק הזה, זו הייתה אחת הבעיות הכי גדולות ובטח הכי מדוברות בכל מערכות הבחירות האחרונות. ובאמת הם מחכים לרגע שבו כולנו נשמח וניצל ברחובות, אני בטוח שגם המשטרה נערכת בכוחות מתוגברים לריקודי העם. אז רגע, רק נגיד הציבור שלא יתבלבל רגע, שאתה קצת ציני, כי אתה אומר בסוף... לפחות היית נותן לי לסיים את הציני, אתם היו מבינים. לא משנה, בסדר, אז באמת, זה עיקר הבעיה איתו, שבאמת זה היה על שולחנה של מדינת ישראל, בטח ביממה האחרונה, שאנחנו נעים בין שר משפטים שקורא לא לקיים את החוק, לא לקיים את פסיקות בית המשפט, מתעוררים בבוקר לנזיפה שהשגריר ארצות הברית מקבל מהבית הלבן, ממשיכים בתקרית דיפלומטית עם דובאי, חוזרים לירדן, זה סך הכל חוק הנבצרות, זה בהחלט משהו שאנחנו צריכים לדבר עליו ולבזבז עליו את שעות המליאה. כן, אבל רבות. אתה יודע, חבר הכנסת נאור שירי, שאומרים בקואליציה בליכוד שחוק הנבצרות היה חוק פרוץ לחלוטין, שיועצת משפטית או פקיד במרכאות, היה יכול להחליט שראש ממשלה לא יכול למלא את תפקידו מכל מיני סיבות, בריאותיות, לא רק בריאותיות כמובן, והיה פשוט מבטל את הכרעת העם. תראה, אני מסרב להיכנע לניסיון לדבר על חוק הנבצרות כאיזה מעין בעיה שעכשיו אנחנו מדברים על המהות שלה. מהסיבה הפשוטה. אין לי שום בעיה לדבר על הנבצרות, אין לי שום בעיה לדבר על כל לקונה כזו או אחרת שקיימת במערכת המשפטית, או לעשות הסדרה כזו או אחרת בין כהונת ראש ממשלה כזה או אחר. הבעיה שלי היא הרבה יותר גדולה. הבעיה שלי שחוק הנבצרות לא בא לעולם באיזה ראייה הוליסטית לגבי הלקונה הספציפית הזו. חוק הנבצרות הזו, בדומה לחוקים אחרים, בטח המהפכה המשטרית, שמתרחשת עכשיו. זה החבילה האמיתית שאנחנו צריכים לדבר עליה. שיטת הסלמי הזה שבה אנחנו לוקחים חוק הנבצרות וביטול עבירת הפרת אמונים ובחירה ועדת שופטים, הוועדה לבחירת שופטים, סליחה. כל אלו זה חלק מבליץ חקיקה משוגע שבא לשנות את צורת המשטר במדינת ישראל. וזו הבעיה. לא חוק הנבצרות או הצרפתי או כל דבר אחר שמנסים להגיע. זה דיון שמתעלה מהפיל בחדר או שמה נאמר מהאלפנט בחדר. כן, אבל הנה הודיע הבוקר יושב ראש ועדת החוקה, שמחה רופמן, הזכרת באמת את הוועדה לבחירת שופטים. זה אולי גולת הכותרת ברפורמה, במהפכה המשפטית שהקואליציה רוצה להעביר, ואומר, תראו, הקואליציה לא תוכל, מעבר לשני שופטים הראשונים, לא תוכל לבחור שופטים באופן אוטומטי, עם הרוב האוטומטי של הקואליציה, אין פה דיקטטורה, החוק הזה הרבה יותר מרוכח מהחוק המקורי שהם ניסו להציג. יכול להיות שאולי, אתה יודע, שני הצדדים טיפסו על עץ גבוה מדי. אני חושב זה שוב, הניסיון הזה לפרק לנו את זה לעוד איזה חתיכה צדדית שבאה ואומרת, אנחנו עכשיו עושים מעין פשרה, שאגב, הפשרה שנעשתה היא פשרה שנעשתה עם עצמם, זאת אומרת, התכנסו סיעת הליכוד שיש שם הצבעה מקיר לקיר או הקואליציה, והגיעו להסכמות בתוך עצמם, מדהים, זה באמת שיטה חדשה לייצר הסכמה בחברה הישראלית, אבל אני שם את זה בצד. הניסיון הזה לפרק לעוד חתיכה ועוד חתיכה ולהגיד, אוקיי, עכשיו נעביר רק את הוועדה למינוי שופטים, ונבטל את הסניוריטי, ויהיה לנו וטו, ונבטל את הוטו של השופטים או מערכת המשפט, ונקיים עדיין את הרוב הקואליציוני, שזה מהות הבעיה שאנחנו מדברים עליה בחודשיים האחרונים, ולהגיד, הנה, ריקחנו את זה, אז באמת, זה קצת understatement להגיד שזה מגוחך. זה פשוט מגוחך, וקצת זלזול אפילו בציבור, וקצת זלזול בנו.
אז אני רוצה ברשותך לדבר גם קצת על חבר הכנסת נאור שיר, גם קצת על האופוזיציה. פגישה מאוד מעניינת, אני חייב לומר לך, בין יושב ראש המפלגה שלך, יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, לבין אחמד טיבי מסיעת חדש טל. הרי לפיד כל הזמן חזר ואמר, אני לא משוחח עם חדש טל, לא עם איימן עודה ולא עם אחמד טיבי, כי הם משתפים פעולה מלא מלא עם נתניהו. אז מה קרה שעכשיו הוא נפגש איתו כדי לתאם את המהלכים נגד הרפורמה המשפטית? אני כמוך שמעתי על הפגישה, אני פחות אחראי על הלוז של יו"ר האופוזיציה. לא, אני לא שואל אותך על הלוז, שואל אותך על הלוז. לא, אני אומר, אני עונה לזה לגמרי. אני שמעתי על הפגישה הזו גם שהייתי במליאה. אני מניח שיש ניסיון לגבש חזית אחידה, ואנחנו לא מסתירים את העובדה שהיה כמה דילים והיה כמה ערבים, ואתה יודע, בשעות הקטנות של הלילה אתה מכיר את הסיטואציות האלה, שפתאום אתה רואה שחברי כנסת כאלה ואחרים נעלמים. יכול להיות אבל שלפיד מחשב מסלול מחדש, הביקורת על זה שהוא מדיר את המפלגה הערבית הזאת חדש טל, ולכן הוא החליט לנסות כן לדבר ולנסות לגייס אותם למאבק? אני קודם כל יכול להיות, אבל אני רוצה לדבר על זה קצת יותר מלמעלה. אני חושב שהחברה הערבית, בטח כל מיעוט בחברה הישראלית בכלל, בטח מיעוטים, אם זה נשים, אם זה אוכלוסיות כאלה מוחלשות, בטח חברה ערבית, צריכה לחשוש מאוד מהתהליכים שקורים בפרלמנט הישראלי. שהחברה הערבית בכלל צריכה להגיע למסקנה, או להתחיל להגיע לאיזה הסכמה שהם כן צריכים את דמוקרטיה חיונית במדינת ישראל, וזה חלק מההבנה הזו. חבר הכנסת נאור שירי, יש עתיד, תודה רבה לך, להתראות. תודה רבה, ערב טוב. היום מתחיל חודש הרמדאן, ובמערכת הביטחון לא מסתירים את החשש מפני הסלמה אפשרית שעלולה להגיע בתקופה הזו. עדות לכך הייתה פסגה בשארם עם הנציגים הפלסטינים בניסיון להבטיח רגיעה. אז מה באמת מצפה לנו בחודש הקרוב? שלום לנועם אמיר, כתב לענייני צבא וביטחון מקור ראשון. שלום, ערב טוב. ערב טוב, נועם, אם ככה, אתה יודע, חודש הרמדאן, צריך לומר גם קצת חופף כמובן לפסח שלנו, תקופה ביטחונית מאוד רגישה, איך מערכת הביטחון, צהל, המשטרה, השבק, נערכים לתקופה המאתגרת הזו. נכון, כן, השנה הזו באמת נופל לנו על חגי האביב בצורה כמעט מולבשת אחד על אחד, ולכן זה אתגר גדול. כי בדרך כלל בתקופת החגים אנחנו מבטאים סגרים שמאפשרים לציבור בישראל לנפוש כאוות נפשו בביטחון מלא, אבל בתקופת הרמדאן מאפשרים להרבה מאוד מוסלמים להגיע לתפילות בהר הבית, לצאת מהארץ בדרך נתב"ג, המעברים פתוחים בצורה חופשית ואפילו בצורה יתרה, ולכן זה מעלה את רף ההסלמה והחשש שבאמת התקופה הזאת תביא איתה גם טרור יתר. ולצד זה הרמדאן הפך בשנים האחרונות לסמל, סמל של המאבק הפלסטיני, ולכן באמת בתקופה הזאת ארגוני הטרור מנצלים את הזמן הזה ומעודדים, מסיתים, מייצרים יותר ויותר טרור ברחובות. אגב, נועם, אני מנסה להבין למה דווקא ברמדאן יש איזשהו פוטנציאל להגברת הטרור. מה מניע את הטרור דווקא בתקופה של הרמדאן? כן, נכון. הרמדאן כבר לאורך הרבה מאוד שנים, עשורים, עוסק בעיקר בקיום ההתנגדות. הוא מביא איתו את המוטיב הזה, את המוטיב, את הנרטיב הזה של האסלאם ביתר סט. בעבר, לפני עשורים, היו פותחים את צום הרמדאן בכל יום וסוגרים את צום הרמדאן בכל יום בעולם המוסלמי בירי של תותחים, עד כדי כך. אז כמובן שלאורך השנים הדבר הזה נעלם מחיינו. אבל בשנים הללו הוא הפך אצלנו כאן למעין סיסמה שגורה. בכל פעם שהרמדאן מתקרב, אנחנו תמיד מעלים את רמת ההבטחה והביטחון ורואים את הטרור מציץ. בשנים האחרונות, עד לפני בערך 3 שנים, היינו אפילו מופתעים אם הרמדאן היה עובר בשקט. והיו כמה שנים כאלה שהרמדאן עבר בשקט. כן. אפילו ברמה של אפס טרור. וזאת הייתה עבור מערכת הביטחון אפילו הפתעה גדולה. אבל עם הזמן, כניסתם של הרשתות החברתיות, עלייה של הסתה, בשנתיים האחרונות גם התפרקות הרשות הפלסטינית וניצול של חמאס, של הג'יהאד האסלאמי, גם של עוד כמה פלגים, לנסות ולתפוס מקום ברחוב הפלסטיני באמצעות הטרור, וכך בעצם אנחנו מוצאים את עצמנו מתמודדים עם גל
שלא נגמר כבר בשנתיים האחרונות. אחת לכמה שנים, כמו שאמרנו, זה חופף על החגים היהודים, ולכן זה אתגר כפול, מכופל, אפילו משולש. ותוסיף לזה גם את המציאות הביטחונית הרגישה שאנחנו נמצאים בה ממילא, שכרגע מאתגרת אותנו מכל הזירות, צפון, סוריה, דרום, יהודה ושומרון. היום ראינו את צהל פשוט פועל בארבע זירות, באחת מהן מייחסים לו, באחת מהן הוא פשוט יושב ומקשיב לנסראללה, באחת מהן הוא מיירט כלי טייס, כן. ובשעה האחרונה גם מודיע על כלי טייס שלנו שנופל ברצועת עזה, ובנוסף לכל זה גם מעצרים בשכם, ופעילות יתרה בג'נין. אנחנו מבעבעים בכל הזירות, בכל הגזרות, אז בטח רגיעה אי אפשר לדבר היום. נו, ממש לסיום, יש התראות קונקרטיות לפיגועים, לאירועים ביטחוניים כאלה ואחרים, או שמערכת הביטחון נערכת באופן כללי לאפשרות כזו? לא, יש המון המון התראות בכל הזירות, בכל הגזרות. ממש כך, שב"כ אוסף עשרות אם לא מאות התראות בכל יום. יש סיכול גדול מאוד, עושים עבודה מאוד מאוד גדולה ומאמצים מאוד מאוד גדולים, לתפוס כל פצצה מתקתקת, או לפחות להגיע אליה, או להטריע אותה, או לסכל אותה בכל מיני דרכים יצירתיות. המספרים הם מאוד מאוד גבוהים, התקופה הולכת להיות תקופה מאוד מתוחה, ושכל אחד ייקח בחשבון שהיום okay. דין צפון השומרון כדין דיזינגוף, כמו שאתם רואים, בכל מקום זה יכול לקרות. נועם אמיר, כתב לענייני צבא וביטחון מקור ראשון, תודה רבה לך, להתראות. ערב טוב. אז בעוד החקיקה ממשיכה, המחאה ממשיכה במלוא הכוח, המוחרים הכריזו על יום שיתוק לאומי שיתקיים מחר, עד כמה רחוק, עד כמה רחוקה המחאה מתכוונת להגיע, ומה המטרה הסופית. שלום לשקמה ברסלר שוורצמן ממובילות המחאה. אהלן יובל. אהלן, אז בואי ככה, בואי נסכם את היום הזה. הייתה היום מחאה, אם כי צריך לומר באופן יחסית יותר קטן ככה, מהממדים שהכרנו בימים האחרונים. בואי תסכמי את היום הזה ונסתכל גם קצת לקראת מחר. לא, אני לא חושבת. אני חושבת שבשגרה מה שאנחנו מנסים לעשות זה להגיע לשרים ולחברי הכנסת שאחראים במו אצבעותיהם על הפיכת ישראל לדיקטטורה. זה היה המוקד של אתמול, של היום, פשוט, וראינו שבכל מקום שהם מגיעים, במקום, אתה יודע, עבדו שנים כדי לקבל את תפקיד השר ואת הכבוד שמגיע איתו, ובמקום זה זוכים לבוז הראוי לאנשים שעם האצבע שלהם רוצים לקרוע פה את העם ולייצר פה דיקטטורה. זה היה... אז רגע, אז מה עשיתם היום? ראיתי במוזיאון ארץ ישראל, בוועידה של מינהל מקרקעי ישראל. בכל מקום שמגיעים חברי כנסת ושרים ששותפים להרס והחרבת מדינת ישראל, הם יפגשו אנשים נחושים, חלקם מבטלים את ההגעה שלהם, ובצדק אין להם מקום בציבוריות הישראלית, הם צריכים ללכת עם עוד קין על המצח, ומאחר והם חלקם אני בטוחה מבינים את זה, אבל מפחדים לעשות את התפקיד ההיסטורי שלהם ולסרב לקחת חלק בהפיכה המשטרית הזאת, ולכן הציבור הרחב מראה להם בדיוק את המקום הראוי שלהם בצד של הקלון ההיסטורי. כן. אז זהו, שקמה, אני דווקא רוצה לנסות לאמת אותך עם משהו שאותי לפחות ככה יותר מעניין. קראתי ציוץ של שר התרבות והספורט מיקי זוהר, שאומר, הנה, הגעתי לאירוע בכפר סבא, אירוע שקשור כמובן למשרדו, הייתה שם הפגנה גדולה, גם ראינו את התמונות. בניגוד לעמדת המאבטחים שלי, החלטתי ללכת לדבר עם המפגינים כדי לנהל איזשהו שיח, אבל חטפתי רק כללות וצעקות, והבנתי שאין עם מי לדבר. השאלה שלי, אם כן מגיע כבר שר שאתם מפגינים מולו לדבר, למה לא בכל זאת לנהל איזשהו דו-שיח כדי לנסות להבין אחד את השני? כי מיקי זוהר מבין היטב שהוא לוקח חלק בהפיכה משטרית. כל ניסיון לעטוף את חץ הרעל הזה בדבש, ותודה למי שטבע את הביטוי הזה, הוא... ניסיון לאחיזת עיניים, אין פה על מה לדבר, הוא לא, יודע... לא, אבל אז עד רבה, אבל אולי תשכנעו אותו. אין פה מה, לשכנע זה כשאתה מנסה להסביר למישהו משהו שהוא לא מבין. מיקי זוהר וכל שותפיו מבינים היטב שהם הופכים במוצמותיהם את מדינת ישראל. אוקיי, אבל אתמול לדוגמה, בכנס בחיפה, במקרה גם נכחתי בכנס הזה, הגיע לשם שר הכלכלה ניר ברקת, ואמר דווקא דברים מבחינתכם מאוד חזקים, שאם תהיה פסילת חוקים על ידי בית המשפט העליון, הוא יכבד אותם.
ובכל זאת, גם עם אדם כזה כמו ברקת, אתם לא יכולים לנהל שיח? אני שוב, אני אומרת, אני שמחה שהם חושבים שזה נכון לנהל דין ודברים, אבל אנחנו לא נופלים לאחיזת העיניים הזאת. ניר ברקת, מיקי זוהר, וכל אחד מה-64 יודע בדיוק שהאצבע שלו הופכת את מדינת ישראל לדיקטטורה. ניר ברקת, במקום להגיד לנו שהוא יעשה ככה וככה, הוא צריך לעמוד ולקחת את הזכות ההיסטורית שניתנה לו להיות זה שמציל את מדינת ישראל מחורבן. כן. מאחר הוא מסרב לקחת את הזכות הזו, הוא מביא במו אצבעו דיקטטורה למדינת ישראל, ואין כאן שום מקום להם, מן הסתם. זאת אומרת, אם הוא לא יקיים את פסיקת בג"ץ, הוא יהפוך להיות עבריין על פי חוק. זה לא צריך פה לכבד מישהו שאומר את המובן מאליו. שקמה ברסלר שוורצמן ממובילות המחאה, תודה רבה לך, ערב טוב. תרשה לי לקרוא לכולם לשבש ולשתק ולעשות את מה שאנחנו, כל מה שאנחנו יכולים כדי למנוע את הפיכת ישראל לדיקטטורה, וגם להיות ערוכים במידת הצורך גם ליום שאחרי. אנחנו נערכים בהחלט גם המסר, ליום שאחרי, לא צריך לפחד ממנו. המסר ברור, תודה לך שקמה, להתראות. ועכשיו לסיכום היום בוועדות, כאן ועדות הכנסת, שלום לרותם גולן. שלום יובל, נראה לי שאחת המשימות הקשות בימינו אנו, זה לסכם את מה שקורה כאן בכנסת. זהו, רציתי לשאול אותך אם זה ועדות או ועדה, כי אני מכיר רק ועדת החוקה, אני כבר לא מכיר ועדות אחרות. נכון, אכן, הוועדה הכי שגועה בפיהם של רוב בני ישראל בימים אלו היא ועדת חוקה, אבל יש עוד ועדות בכנסת, למשל, ועדת הכנסת. אז שם היה היום דין ודברים בין גלעד קריב, ולדימיר בליאק ולימור סון הר מלך מעוצמה יהודית. גלעד קריב כמובן הוא מהעבודה וולדימיר בליאק מיש עתיד. עכשיו במוקד התגובה האמריקאית לחוק ביטול ההתנתקות שעבר בכנסת, וגם התגובה של חברת הכנסת סון הר מלך על התגובה האמריקאית. במהלך שלא נעשה לפחות 15 שנים, שגריר ישראל בארצות הברית זומן לשיחת הבהרה, נזיפה על חוק ההתנתקות. עמד יושב ראש ועדת החוץ והביטחון בדברי הסיכום שלו, ואמר לכנסת ישראל שמה, אמריקאים בכלל אין להם ביקורת על המהלך. אז אני לא היית בוועדה האחרונה, אז היית יודע שאם היית בוועדה האחרונה, אז היית שומע שבאמת הם לא אמרו שום. גברתי. זה לא אמרו שום דבר, את לא שמעת מה קרה הלילה? תעזוב, גברתי, אמרו גם אמרו, מכיוון שהיה דיון חסוי, לא שזה מזיז לי שהם אמרו. בטח שלא מזיז לך, בטח לא מזיז לך. את כמה אפשר להיות מנותקת? את רק אחראית על המטורפת. משיחיות ללא גבולות. ולדימיר, אני מעניין איך מתרגמים. עבדות ללא גבולות. בהתחלה זה התחיל מרופאים ללא גבולות בעבר בכלל, לא? טוב, זה הפך למשיחיות ולעבדות ללא גבולות. כל אחד לוקח את זה לעולם התוכן שלו. ושר החינוך יואב קיש הגיע היום לדיון בוועדת החינוך, הנה עוד ועדה יובל שמתקיימת בכנסת בימים אלו, בעניין רפורמת הבגרויות, ואמר שהם היו חייבים, כלשונו, לבלום את הפגיעה במספר המקצועות שחשובים לזהות העם היהודי. הנה קטע מהדברים שלו. אנחנו רואים, ואני רואה חשיבות מאוד גבוהה למקצועות התנ"ך, הספרות, האזרחות וההיסטוריה, כחלק מהזהות הבסיסית שלנו כאדם, ובוודאי ובוודאי הזהות שלנו כעם. והשילוב של הדבר הזה, והפגיעה שנוצרה במקצועות האלה, זה משהו שהיינו חייבים לבלום, ולחזור חזרה בעצם ולייצב את המערכת. אנחנו לא לוקחים את כל מה שנעשה לפנינו ושמים בפח, ההפך, הסתכלנו ובחנו וראינו מה הדברים הנכונים והטובים שראוי להשתמש בהם, ולקחנו אותם. טוב, ועדת הכנסת ספרתי, ועדת החינוך, מה הוועדה הגדולה שלנו? עכשיו, כמובן, חיכית לוועדת חוקה, אז שם עימות, רודף מאומה, דין ודברים היום בוועדה בין יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת שמחה רוטמן, לחברת הכנסת קרין אלהרר מיש עתיד, בעניין מספר ההסתייגויות, כך זה נראה. נתת לי להסתייג. קרין, די בבקשה. אל תגיד לי די. אני כן אגיד לך. לא, למפלגות אחרות נתת שניים. תודה. גם ליש עתיד. היא המפלגה הגדולה באופוזיציה. אני... אל תנסה אותי, רוטמן. קרין, תפסיק. קרין, אל תאימי עליי, בבקשה. אתה מאיים עליי חודשיים. לא, אל תאימי עליי, בבקשה. קרין, אל תאימי עליי, בבקשה. זה לא שפה מקובלת בוועדה. מאיימים על כל המדינה. איזה מנומס אתה. אל תנסה אותי. פרק את מדינת ישראל בנימוס. אני מבקש, תחזרי בך מזה. אל תאימי בוועדה. אל תנסה אותי, מה תעשי לי? בואי, לא מדברים ככה. מה זה השיח האלים הזה? מה זה השיח האלים הזה, רבותיי? תרגעו בבקשה. ממשלה עלובה, קואליציה עלובה, זה מה שאתם.
סך הכל באמת מדברים על מי מנוחות, ההידברות ממש נראית במרחק נגיעה. פסיעה מאיתנו ההידברות הזו המדוברת. טוב, יובל, זה בינתיים טעימה ממה שקורה פה, כמובן הדיונים נמשכים פה בחוץ בחדרי הוועדות ובמליאה כל הזמן, נחזור בקרוב. כן, רותם גולן, תודה רבה לך. אנחנו סיימנו את החלק הראשון של תא הכתבים, מוזמנים להישאר איתנו כמובן, לחלק השני המוסף היומי, הנה.